דפנה והמשפחה, התכנסנו כאן הערב לכבוד צאתו לאור של ספר חדש, ראייתה של חברתנו השופטת דפנה בוהק ערב, מחשבות על שפרה. דפנה מונתה לכהן כשופטת בבית המשפט העליון לפני כ-10 שנים, במאי 2012, אחרי קריירה אקדמית מפוארת של למעלה מ-20 שנה, חברת סגל וכאשת מחקר כאן באוניברסיטת תל אביב, ובשיאה של הקריירה האקדמית שלה שימשה דפנה כידוע כדיקנית הפקולטה למשפטים. אז אם היו מי שסברו כי מלאכת השפיטה המורכבת והתובענית תשאר את מלוא תשומת הלב והזמן של דפנה ותיאלץ אותה להיפרד לחלוטין מן הזירה האקדמית, וכן טעות. כרך ג' של משפט מנהלי יצא לאור בשנת 2013, שנה אחרי המינוי. הספר חוקים וחיות אחרות, דת, מדינה ותרבות בריא חוקי החזיר, פורסם בשנת 2015. כרך ד' של משפט מנהלי פורסם בשנת 2017. ספרה לקרוא משפטים בתנ"ך יצא לאור בשנת 2019. ועכשיו מחשבות על שפיטה. זה אומר בערך ספר בכל שנתיים. כנראה שדפנה גילתה איזה נוסחת קסם שבעזרתה ניתן להוסיף עוד כמה שעות ליממה, אחרת קשה להבין את האספק הרגיל. אך בעוד שהספרים שכתבה דפנה עד כה יכולים היו להיכתב על ידי פרופסור ברק אורז, גם אלמלא מונתה לשופטת, דומה כי הספר החדש, מחשבות על שפיטה, צמח כולו מתוך חוויות ותובנות של דפנה כשופטת לאורך העשור האחרון. זהו ספר מעניין מאוד, המקיף היבטים רבים של מלאכת השפיטה, בכתיבה בהירה, נגישה וקולחת, מאפשר הספר לציבור הרחב ולא רק לקהילה המשפטית, הצצה לעולמנו השופטים והיכרות עם דילמות המלוות את העשייה השיפוטית היומיומית, עשייה שאותה מתאר דפנה בפרק המבוא כמשימה מקצועית מורכבת וגם כאתגר רגשי ואנושי. הספר מאגד 8 פרקים, הראשון עוסק בשפיטה וצדק, והשמיני האחרון כותרתו לשים את האדם במרכז. ביניהם ניתן למצוא פרקים על הנמקה שיפוטית, על חילוקי דעות שיפוטיים, על כתיבה שיפוטית, על פרשנות ועוד. אחד הנושאים שחוזר ועולה בפרקיו השונים של הספר הוא המתח המתעורר לא אחת בין נורמות ועקרונות משפטיים כלליים ובין יישומם במקרה הפרטיקולרי. כך למשל, המתח המוכר היטב לכל אחת ואחד מאיתנו השופטות והשופטים שבין הרצון לעשות צדק ובין החובה ליישם הוראות הדין ככתבן, או המתח שבין קביעת כללים משפטיים רחבים ובין הצורך להתחשב בנסיבות מיוחדות באמצעות שימוש בכל מיני. אך בעיניי מרתק במיוחד הפרק השלישי בספר, העוסק בכתיבה שיפוטית, אשר בו עומד לדפנה בין היתר על ההבדלים שבין כתיבה אקדמית לכתיבה שיפוטית. או בלשון כותרת המשנה, בין שופטים לאקדמאים. כמי שכתבה וממשיכה לכתוב בשתי הסוגות הללו, הניתוח של דפנה מכלי ראשון על ההבדלים ביניהם הוא מעניין ומעמיק. אולי גם ניתן ללמוד ממנו מה גרם לדפנה להתמיד בצד הכתיבה השיפוטית גם בכתיבה אקדמית, או בכתיבה שאותה מכנה דפנה קטגוריית ביניים, דהיינו ספרים שאינם מנותקים לחלוטין מכהונתם של השופטת או השופט שכתבו אותם. וכך כותפת דפנה בעניין זה, ציטוט. כתיבה שיפוטית מתמקדת במקרים מציאותיים של צדדים קונקרטיים בהקשרן של נסיבות מסוימות. לכן בפועל, הכתיבה השיפוטית תמיד מבוססת על עובדות ואינה מתנהלת במישור התיאורטי בלבד. בניגוד לכך, העבודה האקדמית המשפטית מכוונת קודם כל לפיתוח הידע ועולם הרעיונות. היא עשויה לעסוק גם בעובדות וגם במקרים קונקרטיים, אך אינה מוגבלת להם. ההבדל הברור ביותר, ממשיכה דפנה וכותבת, בין התחומים, מתבטא בעובדה שהאקדמאי בוחר את התחומים ואת הנושאים שבהם הוא מבקש לעסוק. בניגוד לכך, השופט
אינו בוחר את נושא התיק שבו יעסוק, וזה נקבע על פי שיקולים מערכתיים. יתר על כן, הגדרת השאלות המתעוררות בתיק נעשית לפחות לפי התפיסה האדברסרית המסורתית מידי הצדדים. הכתיבה השיפוטית היא זהירה הרבה יותר, בשונה מן החופש הכמעט בלתי מוגבל של האקדמאי, המשפטי, באשר לבחירה הראשונית של תחום המחקר שלו. השופט חייב להיות ממוקד במציאת פתרון לבעיה משפטית שבפניו, לעומת זאת האקדמאי יכול להגביל את עצמו לדיון בבעיה עצמה ולא בפתרון. בתיק אחד נדונות בכפיפה אחת כמה סוגיות משפטיות, גם אם אין ביניהן כל קשר בהיבט התיאוריה המשפטית או אף מבחינת ענפי המשפט שאליהם הן שייכות. בניגוד לכך, אקדמאים יכולים להגביל עצמם רק להיבט אחד של המחלוקת, כלומר לבחור במדויק את הנושא שבו הם עוסקים ומתמקד בו. סוף ציטוט. עושה רושם שיש אצל דפנה ברק ארז געגועים לפרופסור ברק ארז. ולכתיבה אקדמית, אשר בה נהנים הכותבים מחופש וממרחב פעולה ומחקר שאותם קויתי בדפנה לתאר בפסקה שציטטתי. ומי שמבקש לקרוא עוד על כך, ועל מחשבות רבות מעניינות אחרות הנוגעות למלאכת השפיטה, מוזמן לעיין בספר. דפנה יקרה, אני מבקשת לברך אותך מקרב לב עם השקת הספר המרתק הזה, מחשבות על שפיטה, אשר מצאתי בו תובנות חדשות, מאירות עיניים ומעוררות מחשבה על העשייה השיפוטית. וכן מצאתי בו הן למחשבות שמלוות אותי עצמי למחשבותיי כשופטת. אני מאחלת לך המשך עשייה פוריה המשלבת בין מלאכת השיפוט ובין כתיבה ומחקר הנותנים ביטוי לדנ"א האקדמי הטבוע בך. אין לי ספק שכל העוסקים במלאכת השפיטה ולא רק הם ימצאו בספר עניין רב. תודה רבה.